מדינת ישראל עמדה הלילה בהתקפה של מאות טילים וכלי טיס בלתי מאוישים. מדינת ישראל עמדה הלילה בהתקפה של מאות טילים וכלי טיס בלתי מאוישים. צה"ל בלם את ההתקפה הזאת בצורה מרשימה ביותר. יחד עם השותפים שלנו, האמריקאים ואחרים, העולם כולו ראה הלילה הזה מי זו איראן. מדינה של טרור שתוקפת ממרחק 1,500 קילומטר את ישראל ומנסה להפעיל את כל השלוחים שלה. Saya Rahmat Ibrahim. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.